יום הצילום בשיאו, הבמאי עודד דוידוף מתכונן לסצנת הפתיחה המורכבת. בוא נעשה עוד טק, אני רוצה לראות איך זה נראה. 20 כלבי זאב, כאלה שבדרך כלל מאומנים לתקוף, גויסו לצילומים האלה. לכל כלב מוצמד מאלף. כשיכריזו אקשן, הם צריכים לנבוח. תמרות עשן, אם תשאלו את צחי חנן, הוא כרגע סרט אימה. כאן שמרניק, אני בתמרות עשן! תמרות עשן מוקף כלבים! אמרו דורברמן, הם הגיעו זאבים, אבל מה, הם מפחידים. ויש שקטים, אבל ברגע שנכנסים לאקשן, הם... לא סגרתי ביטוח. בסוף כשאני שורק, אתה קם וצועק, וואו, אני פה! אני פה! כלבים עם אופי קצת יותר תוקפני, יותר אגרסיבי, שלא לקחנו במיוחד לסרט, כזה מסוכן, אתה לא יודע לאן אתה נכנס ואיך אתה נכנס לזה ואיך אתה יוצא. הכלבים האלה הם בדיוק בשלב ביניים, שהם יודעים את העבודה כמו שצריך, הם מכוונים על השרוול ולא על האנשים עדיין. ולכן אין את הבעיה הזאת. אז אין סיכוי שהם פה איזה כלב מתחרפן ותוקף את אחד השחקנים. נגמור את היום, נראה איך נצא מזה. חבר'ה, מתראיינים פה. האודישנים הם היו הרבה יותר רגועים. תקשיב, קצת יותר מנעד. שומע? תרגיש. מהשרפת, כי אתה תהרוס לך את הגרון ככה. אין לי קטע עם הכלבים, לצערי. מה, אתה אוהב כלבים? אני אתן, רק שיקפצו אליי, זה מרים אותי. ראית אותם את הכלבים אבל? כן, חיות. אתה יודע שהם כלבי תקיפה. גם אני.